שלום לכולן ותודה רבה שחזרתן לעוד סרטון שלי. זה לא פילטר על הקול שלי, אני פשוט קצת חולה. מי שעוקב תראה בסנאפצ'אט כבר שמע את ההתבחיינות שלי על זה שאני חולה ושזה נפל לי בזמן לא כל כך טוב, כי אפילו במילואים אני שבוע לבד בבית עם תאי שגם הוא היה חולה ועכשיו אני חולה. בקיצור, לא משנה, אני מתיישבת, זה לא יעצור אותי, אני אצלם לכן סרטון. היום אני רוצה לצלם לכן מה חדש, על מה חדש בחודש דצמבר, מבצעים שווים שהולכים להיות, וכמובן להראות לכן מה אני קניתי. אז לפני שאני אכנס לכל המוצרים שיש לי להראות לכן, אני רוצה לספר לכן שהיום, הראשון לדצמבר, זהו יום האיידס הבינלאומי, וכמובן שבחברת מק יש את סדרת הוויבה גלם של אודמים מיוחדים, שהרכישה של האודמים האלה, האודמים והגלוסים, זה רכישה שהולכת ישירות לקרן האיידס של מק, שהכסף הזה במלואו, 100% מהליפסטיק או הגלוס שאתן רוכשות, 100% מהכסף הזה הולך לקרן, והקרן הזו בעצם מחלקת את הכסף למחקר ולכל מיני דברים שקשורים באיידס. אז כל יום אפשר לקנות את הליפסטיקים והגלוסים האלה, זה לאו דווקא רק היום, אבל היום זה יום האיידס הבינלאומי, אז ככה היה לי חשוב באמת לציין זאת, שאתן יכולות לרכוש ולעשות משהו טוב כל השנה, אבל במיוחד היום. אז אם בא לכן לראות איזה דברים יש לי להראות לכן, פשוט תמשיכו לצפות. אני אתחיל עם מוצר שכל כך שמחתי לקבל אותו, כי זו מתנה פשוט נהדרת שאני כל כך כל כך מתלהבת שאני אפתח את זה עכשיו איתכם. אז זה בעצם מארז חדש של לוקסיטן, ויש לנו כאן עיר כזאת שאפשר לפתוח כל יום חלון ולקבל הפתעה. כמובן שמאחורה יש את כל המוצרים שיש בפנים, אבל לא צריך להרוס את ההפתעה. הרעיון הוא שאנחנו פותחים כאן את הדבר הזה, ואני כבר יכולה להגיד לכם שבשנייה שפותחים את זה, הריח שיוצא מזה הוא פשוט מטורף. אני אעבור לפה. בעצם יש לנו כאן חלונות ודלתות עם מספרים, וכל יום בחודש דצמבר אתן יכולות לפתוח חלון ולראות מה מסתתר בפנים. אני ממש אוהבת את הרעיון הזה, כי זה פשוט גם משהו ש חוזרים אליו לפתוח כל פעם, ואני ממש מתלהבת מזה, זה כזה חמוד. עכשיו המוצרים שיש בפנים הם לא בגודל דוגמית, הם בגודל נסיעות כזה, ויש כאן הפתעות לא רק של מוצרים, כאילו גם דברים ממש חמודים. אז היום ראשון לדצמבר, אז אני אפתח איתכם את הראשון לדצמבר. אז יצא לי כאן קרם על בסיס חמאת שיעה, איזה מגניב. יאללה, אני אנסה אותו. אז הבנתן את הרעיון. כל פעם, כל יום, אתן פותחות את החלונות ומצפות להפתעה. אז איזה כיף, אני כבר מחכה למחר. אני באמת אתאפק, אני לא אפתח את הכל. אני ככה, אני אזרום עם זה, וכל יום אני אוציא לי מוצר חדש. אז הדבר הזה ממש מגניב, זו מתנה נהדרת. כל אחת הייתה רוצה לקבל את הדבר הזה, ככה אני חושבת לפחות. אז את המארז המקסים הזה ניתן לרכישה החל מהיום, מהראשון לדצמבר. אתם יכולות לרכוש אותו בחנויות לוקסיטן או באתר. אני אשאיר לכם כמובן קישור בתיבת המידע למוצר הזה. אני חושבת שזו מתנה נהדרת להעניק לעצמכן גם, כאילו, לאו דווקא למישהו אחר. אז חברת קלרינס, החברה הצרפתית המדהימה, חוגגים 60 שנה, וקיבלתי מהם מארז מאוד יפה, ובאמת מדהים, ושממש שמחתי לקבל מארז מיוחד, שהם שלחו רק לבלוגריות ומובילות דעת קהל גם בעולם. ולצערי זה לא למחירה, זה באמת משהו שהוא, אני קוראת לו פריט אספנות, זה משהו שיהיה נורא יפה ככה על מעל שידת האיפור שלי. מקדמים החודש את השמנים שלהם, שהשמנים שלהם בעצם זה אחד מהמוצרים הכי חזקים והמוכרים של חברת קלרינס. ובעצם כאן יש לי כרכים, זה מעין, הם קוראו לזה אנציקלופדיית השמנים שלהם. בעצם יש לי כאן שני כרכים שבהם יש את שני השמנים הראשונים שלהם, השמני הדגל שלהם, שמן לגוף ושמן לפנים. אז הנה כאן הכרך הראשון, וכשפותחים אותו רואים שבעצם זה השמן לפנים שמופק מהסחלב הכחול, ואני חייבת כאילו, התמונה, הצילומים פשוט
הורסים את הבריאות, אני כל כך אוהבת ומעריכה צילום טוב. וכאן יש הסבר בצרפתית ובאנגלית על השמן הזה, וכשפותחים את זה כאן מסתתר לנו השמן. אז את השמן הספציפי הזה כבר יש לי, אז אני שמחה שיש לי אחד שהוא לסטאש, להחביא אותו ככה, למקרה חירום כשיגמר לי. השמנים של קלרינס באמת מאוד מאוד איכותיים, נותנים בוסט של לחות. פשוט משהו ששווה להרגיש אותו ולהתנסות בו, והריח, הריח מדהים. זה הקרח השני, שזה בעצם שמן לגוף, זה שמן משלים לשמן הקודם, וזה שמן טוניק, ושוב הצילום, אני לא יכולה, אני לא עומדת בזה, וכאן מסתתר לו השמן לגוף, שאותו עוד לא ניסיתי, אז אני בקרוב מאוד אפתח אותו ואתחיל להתנסות בו. אז אמנם המארז הזה לא למכירה, אבל אני כן רוצה לספר לכם שחברת קלרינס הולכת לעשות מבצע החל מהיום, החל מהראשון לדצמבר, הולך להיות מבצע על כל השמנים שנמכרים בארץ, והם הולכים להיות ב-159 שקלים במקום ב-306. אני חושבת שזה לגמרי שווה, אני בתור אחת שכן משתמשת בשמן לפנים, אני יכולה להגיד לכם שהם מאוד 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 איכותיים וטובים, וקלרינס לא טועים בזה, בסופו של דבר זה אחד ממוצרי הדגל שלהם. חברת איל מקיאז' השיקה לקים חדשים שמצטרפים כמובן לקולקציה הרגילה שלהן, וזה בעצם גוונים יותר חורפיים, וזה מה שיש עליי. שאלתן אותי מלא, האמת, שאלתן אותי בסרטון הקודם איזה לק היה עליי, אז זה מהסדרה הזו. אני חייבת להגיד שניסיתי בינתיים רק את הסגול, אבל מה זה טוב, פשוט כאילו שתי שכבות והוא אטום לחלוטין, והמברשת שלו ממש ממש נוחה, אז אני מאוד מאוד הופתעתי לטובה מהגוונים האלה, כי הם גם אטומים, הם לא שקפקפים, פחדתי שהם יהיו קצת שקופים. אבל גם אינה, חברתי מיס גליטרס, אמרה לי שהיא עשתה סוואצ'ים של כולם והיא ממש ממש התרשמה, והיא אמרה שגם הכחול, שבדרך כלל הכחולים לפעמים הם שקפקפים יותר, אז היא אמרה לי שהוא כאילו אטום לחלוטין, אז אני חושבת שהלק הבא שאני אשים, זה אני אשים אותו. ואם גם אתן רוצות מארז כזה של לקים של איל מקיאז', חכו לסוף הסרטון. אסתי לאודר השיקו את ה-Pure Color Liquid Lip Potion Rouge Fluid, איזה שם ארוך, אבל המוצר הזה מושלם, אני ממש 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 אהבתי אותו, אני ממש מרוצה ממנו, הוא מגיע בצורה כזו כמו גלוס, אבל זה לא גלוס וזה לא בדיוק ליקוויד ליפסטיק, הוא ממש יפה, הגוון שלי הוא 310, גוון מהמם, מאוד כאילו כזה יומיומי ומתאים די להכל. מה שממש ממש אהבתי בו זה שהוא לא מייבש, מאוד קל גם להניח אותו עם זה, הוא לא מייבש את השפתיים, הוא לא מת, אבל הוא גם לא לחוטי מאוד, הוא כזה די באמצע, ואני ממש מרוצה ממנו, מעין כאילו, מעין שפתון פשוט בצורה כזו, אבל לא הייתי מגדירה אותו ממש ליקוויד ליפסטיק, כי בדרך כלל ליקוויד ליפסטיקים הם מט ונורא נורא עמידים, הם לא מגדירים אותו עמיד, אבל הוא עמיד והוא החזיק לי ממש ממש יפה כמה שעות טובות, ואני ממש ממש מרוצה ממנו, יש מצב אני אלך לבדוק עוד כל מיני גוונים. טוב, המוצר הבא לא יכולתן להתחמק מהפרסומות שלו בטלוויזיה, גם אני לא, ואני אגיד לכם את האמת שכבר קצת נמאס לי, וזה הסבוקל, הסיסי קרים, אני כבר לא חיה את הפרסומת של זה. אז היום אני עם הסיסי קרים של סבוקל, ואני חייבת להגיד שזה פעם ראשונה ששמתי אותו, ואמרתי עם כל החולי שלי עדיף שאני אשים משהו כזה כליל, כי תיארתי עצמי שזה יהיה די כליל, אבל האמת שהוא נורא נעים על הפנים, הוא מרגיש ממש טוב, יש לו כיסוי, יש לו כיסוי, כאילו הוא לא ביבי קרים, ממש לא ביבי קרים, סיסי קרים אמור להיות color correcting cream, אבל בינינו זה הכל מייקאפ, כן. אז כרגע הסיסי קרים נמכר ב-89 שקלים במקום 100 ומשהו. הגוון שלי יש הוא גולדן סנד 50. יש רק 3 גוונים, והגוון הזה מתאים לי. יש רק עוד גוון אחד בהיר ועוד גוון אחד כהה. זה אחת הבעיות במוצרים האלה שבאמת קשה למצוא גוונים. כאילו, מה הסיכויים ש3 גוונים יתאימו לכולם? כן, אבל אני ממש אהבתי אותו, כתוב שהוא מתאים לאור רגיל עד מעורב, לי יש אור מעורב, אני כבר רואה שאני קצת
טיפ טיפה מבריקה, למרות ששמתי מלא הילייטר בשביל להרגיש יותר טוב, אבל כן, אני חושבת שזה מוצר ששווה ללכת לבדוק אותו. שני מוצרים חדשים מלוריאל שאני אפה על זה, אני אפה על זה. אז קודם כל אני אדבר על המסקרה לעיצוב גבות של לוריאל פריז, מסקרה ג'ל בעלת סיבים המעניקה מראה מלא ועוצמתי לגבות. וואו, השתמשתי בזה היום. קודם כל בואו נדבר על המברשת המושלמת הזאת. וואו, איזה פיצית ופשוט נהדרת. הגוון שיש אצלי הוא medium dark והוא מושלם בשבילי, והיום לא שמתי שום דבר על הגבות שלי מלבד הדבר הזה, ואני חושבת שהוא מושלם, מושלם. הוא נקרא brow artist. אז אחד הדברים שאומרים בחברה וגם על המוצר עצמו כתוב שיש בעצם סיבים מאוד קטני. הנה אני רואה אותם. טוב, אז עכשיו באור אני ממש יכולה לראות את הסיבים, לפני כן לא ראיתי אותם, כאילו כשאני מסתכלת ככה לא רואים, אבל עם האור אני ממש רואה את זה. אוקיי, אז בעצם יש כאן סיבים ממש ממש קטנים שבאור אני רואה באמת שהם מילימטר כזה, משהו בערך, והם בעצם נתפסים לנו על השערות של הגבות כשאנחנו מברישות את זה, וזה נותן לנו את העיבוי של השערה. אחד מהדברים שממש אהבתי מלבד המברשת, שזה כאילו זאת יציאה גאונית, כי המברשת פשוט מושלמת. הגוון מושלם, הגוון קצת אפרפר, הוא לא אדום. הרבה פעמים חברות עושות את הצבעים לגבות מאוד אדומים, במיוחד בדרגסטור. אז אני כל כך שמחה שהגוון אפרפר טיפה, וזה פשוט, כאילו, זה נראה מעולה, זה מחזיק לי את הגבות ממש ממש טוב. מוזר שכאילו כתוב על זה שזה לא מקשה, אבל זה כן מקשה. אם זה לא היה מקשה, זה לא היה כל כך טוב, ככה אני חושבת. את המוצר הזה עוד לא כל כך הצלחתי להבין. קודם כל כשפותחים, והוא קופץ לך החוצה, כי יש פה קפיץ. הוא נראה ככה, זה מעין ספוגית אייליינר, שהרעיון הוא לעשות סמוקי איי בכלום זמן. עכשיו, בגדול, זה נראה מהמם. זה נראה מהמם. יש לו שפיץ קטן שאפשר לעשות איתו בעצם קו יותר דק. ניסיתי את זה עכשיו, כאילו לפני שהתיישבתי לצלם ניסיתי את זה, ואני לא סגורה, אני לא סגורה, אבל יש בזה משהו ממש כאילו עובד. כלומר, עשיתי מעין תיחום, הורדתי את זה כמובן, אבל עשיתי מעין תיחום של אייליינר עם השפיץ, וזה עבד, זה עבד יפה, אבל עדיין כאילו חייבים לשלב עם זה, לעשות את היציאה. אבל תגידו לי אם מעניין אתכם לראות איך להשתמש בזה, אולי אני אסיים זה טיטוריאל או משהו כזה. אז במהלך חודש דצמבר, שני המוצרים האלה הולכים להימחר ב-45 שקלים במקום ב-80. אני כבר יכולה להגיד לכם ששווה לכן ללכת לנסות את הדבר הזה, הוא פשוט עובד, הוא מגיע בגוון שקוף, בגוון חום בהיר ובגוון הזה, שזה medium dark, והסמוקיזם מגיע בגוון שחור, בגוון חום ובגוון חום אפור, שזה בעצם טופ. כן, אז שני המוצרים האלה של לוריאל. עוד קצת... אז עשיתי רכישה קטנה של לקים של ג'ייד, שאני ממש אוהבת, והם עכשיו כאילו 12 שקל במקום 50, זה מדהים שהמחיר המלא שלהם הוא 50 ו-50 אגורות, אבל הם כמעט תמיד ב-12 שקל. אוקיי, אז קניתי גוונים ממש ממש יפים. קודם כל, לקחתי לבן שיעל מ-Paint Them All, שהיא בלוגרית ציפורניים, וגם יש לה ערוץ יוטיוב, אני אשאיר לכן למטה קישור. אז היא ממש המליצה לי על הלבן של ג'ייד, כי הלבן שלי כבר לא ממש טוב, אז קניתי אותו, וזה בגוון Whitest White 497. לקחתי את הגוון המהמם הזה, 389, Sunset Light, שזה גוון ניוד ממש ממש יפה, שחשבתי שילך טוב עם איזשהו עיצוב ציפורניים שאני מתכננת לעשות לכן. לקחתי את הגוון 367 Fashion Alert, גוון סגול בורדו כזה, שנראה לי שכבר יש לי אותו, אני צריכה לבדוק, כאילו כש
כשראיתי אותו בסטנד, אז אמרתי, וואי, אני חייבת את הגוון הזה. אבל לפי השם, נראה לי שכבר יש לי אותו. האמת שאני צריכה ללכת לבדוק את זה. מי שעוקף את אחרי בסנאפצ'אט יודעת שגם התייעצתי עם הסנאפיות שלי לגבי גוון כחול. אני ככה במצוד אחר הגוון הכחול המושלם, המאמם. אז אם יש לכם גם המלצות לגוונים כחולים, ללקים כחולים, אז בבקשה, בבקשה, תשאירו לי בתגובות. אני ממש ממש אשמח אם תעזרו לי למצוא את הגוון המושלם של הכחול. אז רכשתי שני גוונים כחולים של ג'ייד, אחד מהם זה 472 בלו בלאד, דם כחול, כן. אז הוא מעין כחול טיפה פרפר הייתי אומרת. והשני שרכשתי זה 491 דנם דרים, שזה באמת גוון כזה ג'ינס, כן. כן, אז אלה הלקים שרכשתי מג'י. אז הגענו לחלק הכי כיפי, שופינג! אז אני אתחיל דווקא מהתיק שלי שרכשתי, שגם התייעצתי איתכן בסנאפצ'אט, אם לקנות אותו. אז זה בעצם תיק גב, בגוון ממש מגניב, זה מעין גוון תכלת הפרפר כזה, שהצבע ממש הדליק אותי. זהו, תיק גב ממש נוח, יש לי פה כיס מקדימה, וכאן הוא נפתח בצורה כזו, וכל הדברים שלי פה. אז אני ממש נהנית ממנו, אני הולכת איתו עכשיו כל יום, והוא עלה לי 99 שקלים, כל התיקים בטופ 10 עולים עכשיו 99 שקלים, אז כן, זה התיק שלי. אז עשיתי רכישה גם מהודיז, אני רוצה גם לעשות כמו בר. יש מכנס שרכשתי בהודיז באילת שממש ממש התאהבתי בו, מאז שקניתי אותו חרשתי עליו בטירוף, אז הלכתי וקניתי עוד שני צבעים. אז האמת שאחד מהצבעים שרכשתי הוא עליי והוא בגוון שחור, והראשון שקניתי הוא בכחול ג'ינס כזה כהה, ובעצם רכשתי עכשיו שחור ואת הצבע הזה, שזה מיין ג'ינס בהיר כזה. עכשיו, מה שמגניב זה ממש טרנינג, זה טרנינג ואני מתה על זה כי זה נראה כמו ג'ינס, אבל זה טרנינג וזה נוח וזה כיפי, וזה פשוט מכנס שמושלם לי לימי צילום, כשאני צריכה כיסים, יש פה ארבעה כיסים, והוא ממש ממש נוח וגמיש ופשוט מתאים עם סניקרס, גם עם מגף, כאילו יש פה גומי כזה למטה, הוא יתאים עם מגף, כאילו מגפון, וזה מתאים גם עם סניקרסים, ובקיצור ממש ממש אהבתי. הם עולים 170 שקלים, 169.90, והיה על השני 50%, אז לקחתי כמו שאמרתי את הגוון הזה וגוון שחור שעליי. אז יש לי עכשיו שלושה צבעים של הנכנס הזה, והוא פשוט נוח. אני אומרת לכן, אם אתן כאילו, אתן חייבות לנסות את הדבר הזה, כי הוא פשוט נוח בטירוף. בפולנבר קניתי את השריג הזה, שאתן לא תצליחו לראות כמה הוא יפה. הוא מאוד מאוד ארוך, בגוון שחור, הוא עלה לי 149 שקל, והוא כזה, הוא כאילו בלי שרבול, ממש פלאפי כזה, מעין וסט עליונית כזו, שאני לא יודעת, כאילו ראיתי את זה, האמת שזה היה תלוי כלוק, על, לא על בובה, אבל על קולה, והיה מעין טישרט לבנה עם כיתוב, את זה, וכאילו ג'ינס שחור, וכאילו מה זה אהבתי את הלוק הזה, אמרתי, זה ממש, כאילו זה אני. והרכישה הכי גדולה שעשיתי, רכישת הלייב שלי, זה הדבר הבא. אם אתם שומעות רעשים ברקע, זה כי טופי החליטה עכשיו לאכול את הארוחת בוקר שלה, ובחוץ יש איזה מסעית. כן, אז מה שאני רוצה להראות לכם זה את הפריט הבא שבאמת השקעתי בו לא מעט, והפריט שאולי הכי מזוהה איתי בחורף זה ז'קט אור שחור, והז'קט שעד עכשיו היה לי כבר די כאילו התבלה וכבר נהרס, ואנשים כבר אמרו לי, אחותי, את חייבת ז'קט אחר. אז רכשתי בזרה את הז'קט הזה שהוא מושלם ברמות, ברמות, אני מתה עליו. אומי גאד, הם שכחו להוריד לי את הזמזם. בגלל זה צפצפתי כשהלכתי לאמריקן איגל, ולא הבנתי למה אני מצפצפת. אפשר להוריד את זה לבד בבית, או שאני חייבת לחזור אליהם שיורידו לי את זה? אם אתן יודעות, בבקשה תרשמו לי. בכל אופן, אז זה הז'קט, הוא פשוט היסטרי, היסטרי. זו רכישה לא זולה, הוא עולה 700 שקלים,
אבל הוא פשוט, הוא מהמם, ואני יודעת שהוא יחזיק לי מלא זמן, כן, אז אני, מה זה מרוצה עם מלא? אז אני מגרילה לכן את הסט לקים הזה של איל מקיאז', יש לי פה אחד סגור בשביל מישהי מכן, וכמובן שזה לרשומות הערוץ בלבד, אז אם עדיין לא נרשמתם לערוץ, אנא מכם לחצו לסאבסקרייב, וכל הפרטים לגבי מתי, מה, מו, מי, וכל הכללים יהיו רשומים בתיבת המידע, ובנוסף, הזוכה בבוסם של ג'ייד תהיה רשומה בתיבת המידע, אז ייכנסו לראות אם זכיתן, ומי שזכתה, אנא פני אליי כדי שאני אוכל לשלוח לך את הבוסם. אז זהו, זה סרטון המחדש שלי לחודש דצמבר. אני מקווה שאהבתן ונהנתן מהסרטון, ואם אתן אוהבות את הסדרה הזו ואת הדברים שאני מראה לכן, עשו לייק לסרטון והירשמו לערוץ אם עדיין לא עשיתם זאת. לחצו על סאבסקרייב כאן למטה. אתן יכולות למצוא אותי בכל הפלטפורמות החברתיות, בכולן, אני אנה פרוביז בפייסבוק, אני אנה פרוביז מייקאפ, ומפה אני רק אאחל לכולנו לעבור חורף קל, וכל מי שחולה עכשיו, אז רפואה שלמה לכולם, ואני מקווה שגם אני אחלים מאוד מאוד מהר, כי אני כבר לא יכולה לשמוע את עצמי עם הקול הזה. אז אני אוהבת אתכן מלא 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 מלא, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי! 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 אה, זה קול מעצבן! I'm in my marquee diamonds I'm a marquee diamond Could even make that Tiffany jealous